שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין סיניה עם חומוס, טחינה, פול, בשר ואגוזים טחונים. המצרכים הם פול, טחינה, חומוס, שמן זית, בשר טחון, אגוזים טחונים, כוסברה קצוצה, חצי כפית קורקום, חצי כפית פפריקה, רבע כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, רבע כפית הל ורבע כפית אגוז מוסקת, 6 שיני שום קצוצים, חצי בצל קצוץ, שמן לטיגון וכף חומץ. אופן ההכנה: אני מטגנת את הבשר במעט שמן ומוסיפה את הכף חומץ. אם יצטברו הרבה נוזלים, אפשר לסנן ולהחזיר את הבשר למחבת ולהמשיך לטגן. אני מוסיפה את השום והבצל ומערבבת. אני מוסיפה את המלח, פלפל שחור, הל ואגוז מוסקת ומערבבת. אני מוסיפה את הקורקום והפפריקה ומערבבת. אני מוסיפה את הכוסברה ומעט שמן זית וממשיכה לטגן. אני מוסיפה את האגוזים הטחונים, מערבבת ומטגנת עוד כדקה-שתיים. לשים חומוס בצלחת, מעל החומוס את הטחינה, מעל הטחינה את הבשר, מעל הבשר את הפול, ולפזר מעל שמן זית. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.